אל התיעוד מהקרב בתחנת המשטרה בשדרות. שלוש, אנחנו פה בזירה שהולכת להתפתחת כדיווח על תפיסה של יותר מעשרה מחבלים לשדרות השכונה הצפונית. תראה אם אפשר מסוף בידית מסגר שירימו לו מהצבא. חיישר, מסוף עליו. בוא, בוא, הם בתחנת זירות, דיווח שהם בתחנת זירות למטה. בוא, היי, בוא כבר איתי, בוא. רב פקד אביעד אקה, שלום לך. ערב טוב, אמיר. קצין החקירות במשטרת שדרות. אני יכול להניח שאתה זוכר את המשפט הראשון, את הידיעה הראשונה שאתה שומע על מה שמתחיל להתחולל שם אצלכם בתחנת המשטרה בבוקר ה-7 באוקטובר. תראה, אני בעצם גם תושב שדרות, אז ככה שאני מתעורר מאזעקות צבע אדום, מתח טילים כבד לעיר שדרות. מהר מאוד אני מבין שמדובר במתח חריג ואני מקפיץ את עצמי לתחנה. ממש עוברות דקות ספורות ומפקד המחוז הדרומי מכריז פרש פלשת, שזה אומר הקפצת כוחות של כל המחוז הדרומי לשטח בעקבות חשש לחדירת מחבלים. אני נמצא בתחנת המשטרה יחד עם שוטרים נוספים. כעבור מספר דקות ספורות ממש מגיעים אלינו שתי טנדרים עמוסים במחבלים. האירוע מתרגש עלינו ככה בהפתעה, ואז אנחנו מבינים שאנחנו באירוע אחר לגמרי, נדרשים להשיב מהר מאוד באש לכיוון המחבלים, ואנחנו בשלב הזה משפרים את עצמנו ועולים לגג התחנה, שם בעצם אנחנו מפתיעים אותם בחזרה, כי הם נפרסו מסביב לתחנה. מגג התחנה אנחנו בעצם מבצעים ירי לעבר מספר מחבלים שנמצאים למטה, מחסלים מספר מחבלים. עוברים מספר דקות ועולים אלינו מחבלים לתוך התחנה, לעליית הגג, ממש קרבות פנים מול פנים, שוטרים אמיצים וגיבורים שהיו איתי בגג. מצליחים לחסל את אותם מחבלים שעולים לגג, נזרקים אלינו רימונים, אני נפצע מרימון ביד ופציעה יותר משמעותית בפלג גוף תחתון שמשביטה אותי קצת. מקבלים מטחי יריות, שלצערי שתי שוטרים בגג התחנה נהרגים עם אותו מטח יריות. וכעבור לחימה של 8 שעות בערך, הימ"מ מבצע מבצע פשוט הירואי ומחלץ אותנו מהגג בעזרת כבאית. בהזדמנות זו גם תודה לאותו כבאי, שסיכן את עצמו והגיע לחלץ אותנו. זהו, עד כאן. כן, אתה מתאר בכמה דקות, אביעד, את מה שבעצם מתחולל שם על גג המשטרה, בבניין עצמו, במשך 8 שעות. כשמה מחזיק אתכם בכל הבלגן הזה שאנחנו יודעים מתרחש מסביב, והעובדה שאין עוד כוחות שמסייעים, מה קורה שם מבחינתכם, מבחינת השוטרים בקרבות האלה פנים על פנים מול המחבלים? קודם כל, מה שמחזיק אותנו זה הערך הרעות והחברות שהיינו צריכים להגן על עצמנו קודם כל, להישאר בחיים, ואנחנו מבינים מהר מאוד שאנחנו בתוך העיר שדרות ויש תושבים מסביבנו, ואם המחבלים מצליחים להשתלט על תחנת המשטרה ולחסל אותנו, הם פשוט ממשיכים לבצע טבח בתוך העיר שדרות. בתוך התחנה היו 26 מחבלים שהוציאו אותם, את הגופות שלהם אחרי המקרה. אז ככה הבנו את גודל האירוע שהיה בתחנה. הרבה אומץ, הרבה גבורה. ממש נלחמנו עד הכדור האחרון. כן. ולא נתנו להם כמובן לכבוש את התחנה. קשה נורא, אתה יודע, לתאר את היום הזה בלי הגבורה של שוטרי המחוז הדרומי, שבאמת עשו גם במקרה הזה של שדרות, גם בעוד שורה של אירועים שם, מעשים אמיצים מאוד. ביום הזה שלמעשה הכריעו את אופן ההתמודדות איתו גם בהמשך. אני מודה לך מאוד שדיברת איתנו. תודה, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה.